הפרמיירה של נבלות, הדרמה החדשה של הוט, הייתה נוצצת ומרגשת במיוחד עבור השחקנים הראשיים יורם גאון ויוסי פולק, שפגשו לראשונה את מי שמגלמים אותם בצעירותם בסדרה, עוז זהבי ומיכאל מושונוב. אתה משחק שם את מושקה הצעיר. פנים, איזה תווי דמיון? יש, באמת יש. אתה צריך לראות את התמונה שלי בתמונת מחזור של בית ספר, אז היית מיד מוצא נקודות כאלה, בלורית כזאת גדולה וזה. נפגשתי עם יוסי פעם אחת, לקחתי איזושהי תנועת רגל שלו, קטנה מאוד, עדינה מאוד. יש קווי דמיון, משהו שאתה רואה? האמת שקשה לי לראות קווי דמיון, כי גם אני לא זוכר איך אני הייתי בגיל הזה. רגע אותה. הלו! אתה מדבר אלינו? אתם מעיפים עלינו חול. למה, זה החוב של אבא שלך? תבקש סליחה, יא זבל, יא זקן, יא מזדיין, תבקש סליחה. עמוד! הסדרה שמתארת את מסע הנקם של צמד קשישים בבני נוער מבוססת על ספר של יורם קניוק באותו שם. הסופר הגיע לפרימיירה. אני קשה לי לדבר, באמת, עזוב, אני מדבר בהזדמנות אחרת. אבל מרוב התרגשות חש שלא בטוב, ניידת מדה הגיעה למקום והסופר התאושש. בין הנוכחים הייתה גם אלמנתו של מאיר אריאל תרצה, שבגיל 64 קיבלה סוף סוף תפקיד ראשון כשחקנית. פעם הראשונה ש... מישהו חשב שהוא רוצה אותי לצלם לייב. זה אף פעם לא מאוחר, לכל גיל יש את התרגיל. הלו, איך קוראים לך? שני. לא, איך קוראים לך את התחת? המפגש הבין דורי הוציא גם התבטאויות לא שגרתיות מהמשתתפים. זקנים מסתכלים אחרת מצעירים. סליחה, זקנים, זה נשמע נורא. קשישים. הם, כשהם היו צעירים, הם גם היו bad motherfuckers. זאת אומרת, לא היה פה איזשהו סוג של הבדל גדול. לא, fuck it. 60, זקנים, הם יודעים מה. אתה תמצא את עצמך עוד 50 שנה במקום הזה, תגיד, מה זה הדור הצעיר הזה? אין סיכוי, אחי, אני מקווה לא לחיות עד אז.